בכל מקרה, הרעיון, אז אני אין לנת שלא מתחכמת אחרת. תשאל שאלות, אבל על השאלות עצמם. מה זאת אומרת? אל תשאל שאלות על העולם, כי אז אתה יוצר נפרדות ומתחיל לחפש תשובות. אל תשאל שאלות על העולם. אוקיי. תשאל שאלות על השאלות עצמם. זאת אומרת, כשיש לך שאלה, תשאל האם השאלה עצמה נכונה, אל תחפש תשובה. עכשיו בוא נסביר לך דוגמה ממך. בסדר? דוגמה. נגיד בן אדם יש לו איזה חרדה למשהו. עכשיו, אם הוא מתחיל לחפש פתרונות לחרדה, מה הוא בעצם עושה? מחזק את החרדה. בעיקר, תראה ברעיון, זה אותו תהליך. מה הוא שאל? מה בן אדם שאל? בן אדם שאל, האם אפשר לשאול שאלות בלי נפרדות עלינו שלא? הוא אמר, אז איך אני יכול לחפש? אז הוא אמר, אז איך אני יכול לחפש את האמת בלי לשאול שאלות? אמרתי לו, תשאל שאלות על השאלות עצמם. כאילו, לך עם הנפרדות, אבל פנימה, לא חוצה. עכשיו, בוא את אותו דבר, נעשה אותו לחרדות. בן אדם שואל, האם אפשר לנסות ללכת לטיפול, לצאת מחרדות, או למצוא פתאום לצאת מחרדות, בלי לחזק את החרדות עצמם? תשובה, אי אפשר. כי אם יש לך חרדה, נגיד שאתה מפחד שלא לך כסף. אתה הולך לעבוד, את איזה, מה אתה מחזק? אתה חפת הפחד, מלאבד את הכסף. זאת אומרת, כל דבר שאתה עושה כדי להתמודד עם פחד, אתה בעצם אומר לעצמך בראש, הפחד מוצדק, הפחד מוצדק. נגיד שאתה מפחד שלך כסף, אתה הולך לעבוד, ואז אין לך כוח לעבוד, אז אתה אומר, לא, אבל אין לי כסף, אבל אין לי כסף. מה בעצם עשית? עם הפחד שלא לך כסף, אתה מניע את התהליך של העבודה, ואז בעצם חיזקת את הפחד שלא לך כסף. אתה כאילו מבסס אותו, אתה לא סתם מעלים אותו. נגיד יש בן אדם מפחד שלא יהיה לו כסף, הוא אומר, מה זה משנה, לא יהיה לי כסף, אני אמות, מה אכפת לי? אז אם אתה אומר, לא, מה פתאום, אני צריך ללכת לעבוד, מה בעצם אתה עושה, אתה מחזק, אתה אומר, נכון, נכון, זה פחד מוצדק. אתה כאילו מתחמק מהפחד, אבל בעצם חיזקת אותו, זה בדיוק אותו דבר. אז השאלה נשאלת היא, איך אני יכול לצאת לחרדות? התשובה היא, תמצא פתרונות לחרדות, אבל תתמודד עם החרדות עצמם. אל תחפש פתרונות לחרדות. תבדוק אם החרדות עצמן נכונות בכלל. ברור שהן נכונות, אתה חש אותן. לא, לא, החרדות הן נכונות, אתה חש אותן. אבל תנסה לבדוק, נגיד, בא לך פחד, אולי לא יהיה לי כסף, אולי אני לבד, אולי אני אמות, בסדר? אוקיי. אז במקום להגיד, אולי אני חולה, אני ישר רץ לרופא, רגע, ואם אני חולה, אז מה? אז מה יקרה? אז אני אמות, אז אני אמות, אז מה קרה? כאילו, תעשה הפוך. הבנתי. כאילו, זה בדיוק אותו דבר עם השאלות. כאילו, אל נגיד שיש לך שאלה, האם אני חי לנצח או לא? דוגמה, נגיד שאלה, אל תחפש תשובה עכשיו אם זה חי לנצח או לא. תשאל רגע, האם בכלל יש דבר כזה לחיות לנצח? האם בכלל זה משנה אם אני חי לנצח? כאילו, כשעולה לי משהו, זה כאילו אני שואל את השאלות, את עצמי. זה מה שאתה רוצה להגיד לי פה. אני אומר שכל בן אדם בעולם, שיש לו בעיה, אז יש שתי אפשרויות. או שהוא מחפש פתרון החוצה, שאומר, אוקיי, אני רעב, מה אני עושה? הולך לאכול. ויש בן אדם שכשהוא רעב, עכשיו, מה קורה בן אדם? אם תמיד שהוא מרגיש שהוא רעב והולך לאכול, מה קורה הרבה פעמים? הוא מתחיל להשמין. כי לפעמים הוא חושב שהוא רעב או לא רעב. אבל כשבן אדם רץ, אבל בן אדם בריא, בנפשו, כשהוא רעב, הוא לא ישר הולך לאכול. הוא בודק, האם אני באמת צריך לאכול? נכון. בדיוק, לא רעב אוכל. נכון. כן, אבל באמת יש בעיה, באמת יש שאלה. כאילו, תבדוק אם בכלל השאלה קיימת. זאת אומרת, הוא קופץ בך צורך. אם אתה שר רץ למלא אותו, מה בעצם עשית? כאילו אמרת, נכון, אני חייב את זה, חייב את זה. עכשיו, אם לא לדעת את עצמך. כאילו, תבדוק, רגע, יש בכלל בעיה, אולי אין בעיה, אולי לא צריך. אתה הבין את הרעיון? אני הבנתי את הרעיון, אבל... באתי רק להראות שעשו אותו דבר. באתי רק להראות שהרעיון שאומר שכשאתה מחפש פתרון לבעיה, אתה בעצם מפתח את הבעיה. כן. אם אתה עכשיו... כאילו לא לעשות כלום. או לא לעשות כלום, או לעשות לכיוון ההפוך, לכיוון שאומר, בוא נראה אם אפשר להשקיט את הבעיה. כי אם אתה רוצה לריב עם הבעיה... אתה מחזיק אותה. לא, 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 זה מה שאני מסביר. אם אתה רוצה לריב עם הבעיה, אז תריב עם השורש שלה. זאת אומרת, אם יש לך פחד ממשהו, אל תחפש איך אני פותר אותו, תחפש, בוא נבדוק למה אני בכלל מפחד ממנו. זה בדיוק, רגע, רגע, אני רק רוצה לסיים בזה, זה בדיוק מקביל לשאלות. ראיתם? אותו דבר. יש לנו תהליך כללי של אחדות מול נפרדות. כל מה שאתה עושה זה נפרדות. אתה רוצה לעבור לאחדות? אתה
תלך לתוך השורש של הנפרדות. כאילו, אם אתה כבר יש לך שכל, כל שאלה זה מהשכל. אתה רוצה לצאת מהשכל? באמצעות שאלה. אבל איזו שאלה? לא שאלה בשכל, אלא שאלה על השכל. כאילו, תיקח את השכל ותשאל על השכל עצמו, ואז תצא ממנו. כאילו, קח את השכל עצמו, ותשאל מי אמר שהשכל נכון, וזה יוציא אותך מהשכל. ואז איפה תשאל? באין שכל. באין שכל? במה? נכנת החוויה הרגיש של החרדה, לדוגמה. בכלום.